אור, ידידי היקר, אין חולק שבורא עולם הכל יכול. ברור. נכון? מצוין. אומר השם למשה רבנו, לך תדבר אל פרעה שיוציא את עם ישראל ממצרים. מה אומר משה ל... מה אומר משה ל... ל... כן, משה... אומר... משה להשם מה אומר לו? אני? מגמגם. מגמגם, לא יכול. מצוין. כבד פה וכבד לשון אנוכי. לא יכול. תגיד לי, סתם שאלה. אז שמשה יגיד לבורא עולם, בורא עולם, תרפא אותי. תרפא אותי. הרי אתה, משה, יודע בדיוק מי זה בורא עולם. נכון? אתה יודע מי זה בורא עולם. הכל יכול. אתה מכיר את בורא עולם יותר טוב מכולם. תגיד לי, השם, השם, תרפא אותי. מה הבעיה? תרפא אותי, אני אלך לפרעה. דווקא בגלל שהוא מגמגם. הוא הוכיח שאפשר להוציא את עם ישראל, גם ממישהו מגמגם. יפה. אגב, תירוץ יפה מאוד. תירוץ יפה. תירוץ יפה. שלמרות כל הקושי והצרה שאתה נמצא והכל, אתה יכול להיות אדם מוצלח למרות הכל. תירוץ נפלא, נפלא ומדהים. ואגב, אגב, משה רבנו, כל ההיסטוריית חיים שלו על ההתחלה, הייתה מלווה במריבות ובקשיים. רק נולד, זרקו אותו לאיפה? ליאור, אתה יודע מה זה? בא, לא משנה, בא יצא, יצא מבית פרעה, ראה מצרי נותן מכות ליהודי. המשיך הלאה, ראה שני יהודים רבים. אמרו לו, אתה רוצה להרוג אותנו כמו שהרקת את המצרי? מה, יודעים שהרקתי את המצרי? מסכן ברח לאיפה? למדיין. הגיע למדיין, באר מים, אמר להם, למה אתם לא משקים את הצון? אמרו לו, הבנות, לא, הם הרואים כאן, מאיימים עלינו. מה עשה משה? ויקו משה ויושיען, הושיע את כל הבנות שם. כל התקופת חיים שלו הראשונה הייתה מלווה במריבות, בקשיים, בצרות, למה? אתה רוצה להיות מנהיג? אתה חייב להתחיל את החיים ולהתחשב. יש כזה משפט, מה שלא הורג? מחשב. מה אני אגיד לכם? יש ביטחון עצום ואמיתי שאנחנו בטוחים שאם עושה השם משהו, הוא יודע בדיוק למה הוא עושה. יש לו מלא מחשבות הכי טובות בעולם שהוא עושה מה שהוא עושה. אבל אין ספק שאלה שעברו קשיים קשים בצעירות שלהם, בהשוואה לכאלה שחיו על זירי הדפנה, מי שהתמודד הרבה יותר טוב בחיים, עם מלא אתגרים והצליח, זה אלה שעברו חיים קשים בהתחלה. אין ספק, והם יהיו מנהיגים אמיתיים אחר כך. תראו את זה על כולם, על כולם. זה מהלך ראשון. לא ליפול מקשיים ומצרות. גם משה רבנו. אברהם אבינו, 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו, ועמד בכולם. כבשן האש, הבן שלו, עקדו אותו על גבי המזבח, צרות קשות מנסו. יעקב, איזה צרות? עם לבן, רימה אותו, הרבה שנים עבד שם. יוסף נאבד לו, יוסף עצמו איזה צרות הוא עבר. כלא, מצרים, סחרו בו ישמעאלים, זרקו אותו לבור. איזה צרות, קשות מנסו. כל מנהיגי עם ישראל התייסרו, התייסרו. כי בכדי לצאת איש מוצלח ומצליח ומנהיג אמיתי, חייב לקבל את הכל באהבה ולהתנסות במלא קשיים. מהלך מדהים. יש משהו נפלא מאוד שאומר הרמב"ן. אומר הרמב"ן, למה משה רבנו לא אמר להשם, תרפא אותי שאני לא אהיה מגמגם? אמר משה רבנו להשם, לא. למה לא מתפלל שאני לא אהיה מגמגם? כי אני רוצה בכוונה להיות מגמגם, לזכור לעולם דרך הגמגום את הנס שעשית איתי. מה הכוונה? איך משה נהיה מגמגם? פשוט מאוד. משה ישב על הברכיים של פרעה, שהיה קטן, תינוק, ומשה כל פעם היה מושיט את היד שלו כלפי מעלה, מוציא את הכתר מהראש של פרעה, שם על הראש שלו. פרעה התחיל לכעוס עליו. אמר, מה עכשיו הקטן הזה רוצה להשתלט לי כאן על המלוכה? בטח שהוא יגדל, מה הוא יעשה לי? אני רוצה להרוג אותו. תכנן את המוות של משה רבנו. הגיעו השרים ואמרו לו, תגיד לי, פרעה, הוא ילד קטן, מה אתה רוצה ממנו? אתה אובססיבי כל כך? אמרו לו, תראה, הוא ילד קטן, לכן הוא עושה את זה. אל תחשוב, אל תתייחס אליו בכלל. אמר להם, מי אמר לכם? אולי הוא קטן אבל חכם. אמרו לו, בוא נעשה ניסיון. שים מולו שתי צלחות. צלחת אחת מלאה בזהב, אבנים טובות, יעלומים, מרגליות. צלחת שנייה מלאה בגחלים. אם הוא יושיט את היד לצלחת של הזהב והכל, סימן שמה? הוא חכם, פיקח, אתה צודק. אבל אם הוא יושיט לגחלים,
סימן שהוא לא טיפש ותעזוב אותו. אמר, אני מוכן. שמו שתי צלחות, הושיט היד שלו לאיזה צלחת, יהלומים, זהב. פתאום ברגע האחרון הגיע מלאך, דחף את היד של משה רבנו לגחלים. הרים משה רבנו גחל רותח, שם אותו בפה. לכן הוא נהיה מגמגם. אמר משה רבנו, השם, אל תרפא אותי מהגמגום. כי אני רוצה לדעת ולזכור כל החיים את הנס שעשית איתי, שהצלת אותי ממוות. כי לולא הגחלים האלו, הייתי מושיט היד שלי לזהב, לולא המלאך. ככה פרעה היה הורג אותי. בזכות שדחף לי את היד לגחלים, גמגמתי וניצלתי. אתה מה אנחנו רואים מכאן? דבר מדהים, מדהים, מדהים. משה רבנו העדיף להישאר כל חייו בעל מום. משה רבנו העדיף כל חייו להיות מוגבל בדיבורו, בלבד שיזכור להודות להשם בכל עת ובכל שעה. אור, אתה יודע מה, מה, מה רואים מכאן? משהו מדהים, מדהים, מדהים. שאדם ראוי מאוד וחשוב מאוד וכדאי מאוד שיעשה לעצמו תזכורת תמידית על ניסיו של השם. תמידית. אם דוגמה הוא עבר תאונת דרכים קשה מאוד, ועל פי כל הסוכים הוא היה אמור להיפטר מן העולם. הוא נשאר צולע. יש לו אפשרות להתרפות לגמרי, ואם הוא יתרפא לגמרי יש סיכוי שהוא ישכח בכלל מהנס שהשם עשה לו. אולי עדיף להישאר עם איזה צליעה קטנה, או איזה סימן ברגל לא יודע מה, לחשוב על איזה רעיון, שיהיה לו תזכורת תמידית. כמו שלאה קראה לבן שלה יהודה. למה יהודה? מלשון הודאה. הודאה, הפעם הודה את השם. בסדר, אבל למה צריך לקרוא לו יהודה? כי למקום שאני אומרת לו יהודה, אני נזכרת, למה יהודה מלשון הודאה? רצית משהו תמידי של הודאה. אומר הרמב"ן, נעשה לך נס, תמיד תודה להשם. איך תמיד? על ידי כל פעולה שלא תהיה, תעשה מעשה תמידי של הודאה. מעשה תמידי וקבוע של הודעה. היי, יזכה אותנו ברור עולם שנזכה לקיים את מה שנאמר. על ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת, ערב, הבוקר וצהריים. הטוב כי לא חלו רחמך, המרחם כי לא תמו חסדיך, כי מעולם קיווינו לך. נזכה בעזרת השם לניסים ונפלאות, וכן יהי רצון ונאמר. אמן.